חיילים וחיילות, גיבורים וגיבורות, נהרגו בעת מילוי תפקידם כדי להגן על כולנו. יהודים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, דתיים, חילוניים, אשכנזיים ומזרחיים. מהעיר, מהכפר, מהצפון, מהדרום, מההתנחלות, מתל אביב, מישראל הטובה. לפני שנתחיל, אני מבקש שנעמוד דקה דומייה לזכרה. 126 ימים מהשביעי לאוקטובר, מהאסון הנורא. 136 חטופים שנמצאים בסכנת חיים, שאתם הפקרתם וממשיכים להפקיר. 200,000 עקורים פליטים בארצם עדיין בלי אופק. 1,459 ישראלים שילמו בחייהם. 11,549 נפצעו ושילמו בגופם ובנפשם. עם שלם, פצוע, כואב, משלם את מחיר ממשלת האסון. עם שלם מחפש הנהגה, הנהגה שראויה לו. הנהגת הכישלון ממשיכה להרוס, לפלג ולפגוע. אנחנו מחפשים מנהיגים, והם כל הזמן, בלי הפסקה, מחפשים אשמים. חדשה בחיים. 1,312 חיילים בגופם, עוד אלפים רבים בנפשם. 564 חיילים נפלו על הגנת המולדת. מאות אלפי אמהות, הורים, ילדים לא ישנים בלילה מחשש להרוגיהם, שמסתערים בלי להסס אל הקרב. ואתם, שאלת האסון, מחוקקים חוק השתמטות מהזכות להגן על המולדת? ואתם, ממשלת האסון, מחוקקים חוק השתמטות מהזכות להגן על המולדת. חוק שמפלה בדם ישראלי אחד לרעהו. חוק שמקבע את אי השוויון בנטל. חוק בושת ההשתמטות בזמן מלחמה. חוק בושת ההשתמשות בזמן המלחמה. באותו הזמן מצהיר השר גולדקנופ שהכל טוב במדינה. הבנתם? הכל טוב. באותו הזמן מצהיר השר גולדקנופ שהכל טוב במדינה. הבנתם? הכל טוב. שמה הקשר בין הממשלה למלחמה? לא, אדוני, הכל ממש לא טוב. החטופים שהפקרתם נאנקים, נאנסים ונהרגים בזמן שאתם מפנים רעל בקמפיין מתוכנן נגד המשפחות שעושות הכל למען יקיריהם. לא, אדוני, הכל ממש לא טוב. בזמן שהעם שלם מחסיר פעימה בדאגה ללוחמים,
ללוחמים בקרב אתם מעבירים תקציב חסר אחריות, סקטוריאלי, מפלג, תקציב מושחת. לא אדוני, הכל ממש לא טוב. בחדלונכם הנוראי הרסתם את העתיד הכלכלי. אתמול בלילה חברות דירוג האשראי הורידו את הדירוג של ישראל אך ורק בגלל חוסר האחריות שלכם. ראש ממשלה שעסוק בניצחון המוחלט של עצמו ללא אופק מדיני מהווה את הסכנה הביטחונית הגדולה ביותר מאז הקמת המדינה הזו ומאז הפסיעי להיות קומץ. אתם עסוקים, ממשלה נוראית, אתם עסוקים בוודקה לשרים, בסרטוני טיק טוק, בפילוג והסתה, בקונספירציות שקר ורעל, הכל כדי להסיט את האמת הנוראה ואת אחריותכם היסודית לאסון הנורא. ממשלת ישראל התנתקה מאזרחיה. אתם לא ראויים לעם הזה. החלפת אנשי הכישלון בדור הניצחון המלכד הישראלי היא הסיבה שכולנו כאן. אנחנו כאן כדי להחליף אותם ולצאת במסע לתיקון ובניית העתיד. תיקון בהנהגה, אנחנו צריכים להציב את המוכשרים האיכותיים מכלל הענפים שיהיו ראש חץ ומראה למצוינות הישראלית המובילה. תיקון חברתי כדי לאחות את השסע שיצרתם. תיקון לאומי בערכים ובסדרי העדיפות. אנחנו כולנו ביחד ניקח את זה מכאן. אנחנו כולנו ביחד ניקח את זה מכאן, בלי ימין ושמאל, בלי מזרחי ואשכנזי, בלי חילוני ודתי, בלי שחור ולבן, רק ישר, ישר בלבד. לשירת התקווה אני רוצה להזמין את חן חמו יוגב, תושבת הגליל העליון, עקורה מארצה.